קורה חברים, כאן שלו, היום אנחנו בסרטון של סטילה בריינרוט. אני ריבר פסר, 3 קומות, וגם אני רוצה ללמד אתכם קצת שיטות. אז היום בסרטון אנחנו עומדים לעשות פיוז במכונה לזה, לזה ולזה ולטריפי טרופי. אני מקווה שיצא לי משהו טוב, אז נתחיל לקחת קודם כל את הטריפי טרופי, כי אם יהיה סיכוי לקבל סיקרט, אני אתלהב. מה? 23% קבל סיקרט. אומייגאד. אומייגאד. 23% סיכוי לקבל סיקרט, אבל כנראה זה עומד לקחת 1.5 שעות, אז לכם יהיה קאט. אחרי 1.5 שעות הזאתי, אז בואו נראה, שמתי אותו, הסיכוי ירד. אולי אני אביא משהו מהשורה למעלה. לא סוקליטוס. וכאן יש לי את צ'ימפנזיני ספיידריני, אבל אותו אני בחיים לא אשים במכונה. בוא נראה, נראה לי עכשיו יהיה לי סיכוי די גבוה את חפירה. אז בואו נראה מה הסיכוי. 40% סיכוי. אבל אם אני אשים את המיתיק הזה הוא יהרוס את הכל, אז אני אשים אותו. מקווה שהוא לא יהרוס את הסיכוי. זה סוג של צ'יפור כזאתי. היא תהרוס, אבל אז זה בעיה. אני אוריד את הציפור וניקח משהו אחר. בואו ניקח את זה. זה מה שהוריד את הסיכוי פעם קודמת, אבל בגלל הלא סוקליטוס נראה לי שזה לא יוריד. בואו נראה. אוקיי, זה לא הוריד, אבל זה לא העלה. אתם יודעים מה? אני אעשה פיוז למכונה, אבל אני אוריד את הלא סוקליטוס. כי גם ככה או ככה אני יכול לקבל דברים טובים מהמכונה. אז בואו נשים גם אותו, ואז את הריינבו מיתיק, למרות שהוא עומד להוריד לי כמעט את כל הסיכוי, כי הוא מיתיק. אני לא יודע אם בא לי לשים... אומייגאד, לא. בוא נראה אם זה מעלה לי את הסיכוי אם אני שם את הצ'ימפנזיני ספיידריני וכמה. כי זה סיקרט חדש ושמפנזיני ספיידריני יש לי. אז רק בוא נראה כמה זה מעלה לי. אני אומר שזה יעלה לי כזה ב-20%, 30%, אפילו 40. בוא נראה. ואם אני שמת לו סוקליטוס, כן צדקתי, זה של 1.5 שעות. טוב, אני מוריד את השימפנזיני ספיידריני ובמקומו שם את הלא סוקליטוס. בוא נשים אותו. הוא מעלה לי גם את הסיכויים, אז כאילו נעשה את זה, למה לא? סך הכל משחק. יכול לקבל מזה בריינרוט חדש שאני מת עליו. בוא נראה. אוקיי, אני מוריד את החתול ושם
להוריד אותו ואני אוסיף את זה. אני מקווה לפגוע. בוא נראה. 8%. לא, זה מוגזם. טוב, אז בואו נעזוב שטויות רגע. רגע, בומברדילו קרוקודילו. אני רוצה לעשות היום אולי את ה... בומברדירו קרוקודילו. ואז הוא לא יהיה אותו, אני אשים במכונת ה3. אז רגע, בשביל זה אני צריך לקנות טראפ. בשביל השיטה הזאת אתם צריכים כסף הרבה יחסית ולהגיע לריברף 10 ולהשתמש בדברים האלה. זה הדברים שצריך. בלתי נראה וטראפים. עכשיו אם אתם רוצים לגנוב כמה דברים ושמי שאתם רוצים לעשות לו את זה ייתקע, אז פשוט תשימו כמה טראפים ואז תעמדו על הטראפים האלה ושמישהו בא לנעול את הבסיס, קודם כל תהיו בלתי נראים, ושמישהו בא לנעול את הבסיס תחליפו ותעשו איתו החלפת מקומות, ואז הוא תקוע בטראפים ואתם יכולים סתם נגיד לקחת לו טריפי ולרוץ. שיטה שנייה, שזה אני מקווה להצליח אותה כי ראיתי רק היום בבוקר, אז אני אראה לכם אותה. רגע, לא החזרתי את השימפנזיני ספיידריני. לא עושה לי כסף בינתיים. לא החזרתי את הלוסרקליטוס. כי השימפנזיני חזר. אז צריך לא דברים בסיסיים מדי, צריך להגיע לריברף. רגע, נראה לי ריברף 7 מקבלים את המכונה, אז תקנו אותה. יש לי אותה, נכון. וגם תקנו את השולחן. אני לא בטוח שלי זה יעבוד, אבל אם זה עובד, זה מטורף. וגם צריך שכפול. אלה לא צריך בשביל השיטה. לא עושה לי ככה. אלה לא צריך. רק 3 דברים. אני אראה לכם מה. לפני שאתם לוקחים את הבריין רוט שאתם רוצים, תעשו ככה. צריך בקיצור שהשולחן יתקע כאן, או פשוט לעשות צריך לעשות שהשולחן יהיה תקשיבו, זה באוויר. רגע, זה באוויר. אז זאת השיטה, אתם עומדים ואז קופצים לזה. יופי, אפילו לא צריך פה את השכפול. אז אתם נגיד, לקחתם לוסרקליטוס, אתם קופצים, כן, צריך שכפול. אני חייב לעשות את זה זריז. לקחתם לוסרקליטוס, סתם נגיד, לא, לאן השכפול בורח? טוב, ננסה ככה.
או! לא, זה נעלם. ואז צריך לעמוד על השכפול. אולי נעשה, אולי יהיה אפשר, לא. צריך את המכונה עצמה, כאילו, את המכונה שיורדת. אז נשים רגע את הלוס אוקליטוס וננסה שוב. אני צריך ככה. אבל מי שאתם מצליחים את זה, זה אחד הדברים הטובים, באמת. בוא ננסה אולי ככה עם השכפול. לא, אבל הוא נופל. אז בוא נעשה ככה זריז. יופי, שכפול לא זז. וואי, זה היה קרוב. צריך את השולחן כדי שכאילו זה ירחף עליו, ואז לקפוץ כאילו מהשכפול, לקפוץ למכונה שנמצאת גבוה איפה שהלוס אוקליטוס בערך, ואז לקפוץ לדשא הזה. אז בוא ננסה את זה פעם אחרונה, ועם זאת גם ייגמר הסרטון. אתם תראו שאני אצליח. אני לא יודע, יכול להיות שזה היה פייק כמו שראיתי? כן, כנראה זה היה פייק כמו שראיתי. בוא ננסה פעם אחרונה. לא, זה פשוט דוחף את השולחן. טוב, אז זה הסרטון היום. ויאללה, ביי.